שנשארתם, תודה שהגעתם. אנחנו רוצים לעשות קצת סדר ולהביא כמה כותרות של השעה האחרונה. רועי שרון באולפן, סימני שבירה. Okay. זו הכותרת של גורם צבאי בכיר. בכיר, סימני שבירה. והבטחתי שאנחנו ננסה לברר יותר סימנים או יותר שבירה. בעצם ננסה להגיד מה זה אומר. בדיוק. כשבצהל אומרים מזהים סימנים של שבירה בחמאס, למה הם מתכוונים? Mm-hmm. אז מדובר כאן גם על פקודות של חמאס שלא מבוצעות, לא יורדות למטה לדרגי השטח, או לא מבוצעות על דרגי השטח, שזה מעיד על בעיה בפיקוד והשליטה. על סדקים בין האוכלוסייה לחמאס, זה עדיין בגדר סדקים, אבל כבר אפשר לראות את זה. תכף נראה את זה. כן. גם יש פה ושם נכנעים, הרמטכ"ל דיבר על זה אתמול ממש מול המצלמות ואמר שמזהים, יש יותר אנשי חמאס שנכנעים. גם את זה ננסה לפרק בהמשך. שזה לאו דווקא האירוע הזה שתועד כן, כן. ורץ ברשתות. 7,000 הרוגים פעילי חמאס, זאת הערכה בצהל. מתוך... 7,000? כן. זה קפיצה במספרים, היה לא? היה 6,000 פעם אחרונה. מדובר על הערכות כי הרבה מתחת לאדמה, בתת קרקע, אז לא יודעים בדיוק מי כל אחד ו... אחרי כל תקיפה כמה נהרגו, ומדברים על בערך מחצית מהמגדים בחמאס שחוסלו. כל זה ביחד, תרכיב את זה. מחצית מהמגדים, כמה מגדים יש? סליחה שאני לא מתמצא. זה משתנה, אני יודע, 25 בערך, 30, זה תלוי איזה חטיבות. אין לי את המספר המדויק, אבל הערכה היא שבערך חצי חוסלו. כל זה ביחד, זה מה שמסביר את האמירה הזאת של אותו גורם צבאי, שאומר שמזהים סימני שבירה, אבל הוא גם אומר אבל, לצד זה... אבל, או. יש פה אבל, כן. הוא ממשיך אבל. כן, אני מתנצל. יש פה אבל, והאבל הזה אומר, המלחמה עוד ארוכה, בעניין חיסול בכירים, היינו רוצים להיות במקום אחר, ואנחנו לא במקום שהיינו רוצים להיות. בתת קרקע, כלומר, כל הסיפור של המנהרות, יש עוד הרבה עבודה. אבל מבחינת התכנון של הלחימה והשתלטות על שטח, זה בהתאם ללוז שהיה על התוכניות. בזה צהל אומר, אנחנו בהתאם לתוכניות, אם למישהו זה נדמה שזה איטי מדי, זה בגלל שמירה על כוחותינו, אנחנו בוחרים את הקצב מתוך רעיון מבצעי. אז אני רק פותח סוגה לפני שנפרק את הכותרות הקודמות, והם חושבים שיש להם זמן להשלים את המשימה? הם חושבים שהזמן שיש יספיק להשלים את המשימה של השלב הנוכחי. ומהו הזמן? חודש, חודשיים? מסרבים לנקוב בזמן הזה, כן. מסרבים לנקוב בו, אבל לפני השלב הבא, השלב הבא כבר יהיה משהו אחר, של יותר פשיטות ויותר כניסות ופעילות לפי אינדיקציה, לא של שלוש אוגדות מתמרנות. אוקיי. כשאנחנו אומרים שזה יכול להיות במתווה של שטח A, כמו שצהל נכנס לעצור מחבלים בשטח A בשכם, אז הכוונה היא מבחינת חופש הפעולה, לא שזה יהיה 4 ג'יפים ו-30 לוחמים, mm-hmm. אבל גם מצד שני זה לא יהיה 3 אוגדות, אלא תהיה את חופש הפעולה להיכנס, וזה ברור שזה גם כשיסתיים השלב הזה, זה לא אומר שלא יהיה אף פצמר ואף רקטה קיימת בתוך הרצועה. הבטחתי שנפרק את היחסים בין תושבי עזה לחמאס, רועי קייס. כן, אז קודם כל נגיד... אם תרצה אולי בריפור למה שרועי אומר, שממש בשעה זו אל-ג'זירה ועוד כלי תקשורת של חמאס משדרים נאום מוקלט של אבו עוביידה, דובר הזרוע הצבאית של חמאס, חוזי פקחלות. ולמה אני אומר את זה? למה? כי זה הניסיון של חמאס לשדר עסקים כרגיל. הנאום האחרון שבו נראה אבו עוביידה עם הלבוש שלו היה ב-23 בנובמבר. עכשיו, עלו כל מיני תהיות מה קורה איתו, האם הוא בחיים, האם הוא נפצע, ועכשיו הם מנסים להראות הוא בחיים. זה בהקשר הזה. למרות שלא מראים תמונה שלו. לא מראים תמונה שלו, נכון, אבל רק אם אני... אם יהיה משהו חשוב, תשמיע לנו אחר כך. בהחלט, זה לא, זה, העניין הוא זה הנאום עצמו, ברור. זה רק כדי להראות שמה שנקרא, הם שולטים עדיין באירוע. עכשיו תראה, מהצד השני, זה נראה קצת אחרת. כלומר, אתה יודע, התמונות האלה של האנשים, של חמאס נכנעים בג'באליה, מי הסתם גם בחמאס מגיבים על זה, אומרים, זה לא אנשי צבא, זה לא אנשים שלנו. עוד נפרק את הדברים, כן. כל הדברים האלה. אבל מעבר לזה, תראה, אני רוצה לראות לך איך זה יראה בשידורי אל-ג'זירה, שהיום הקרבות, לפי לפחות הצד שלהם, מתרכזים באזור ג'באליה, צפון הרצועה, קרבות מאוד... צפון הרצועה. צפון הרצועה, בוא נשמע את הכתב של אל-ג'זירה. نحن مستمرين في التغطية لننقل لكم الصورة والحدث هناك اشتباكات عنيفة بين المقاومة الفلسطينية وقوات الاحتلال منذ هذا الصباح في هذا المخيم وعلى أطراف المخيم اشتباكات في المكان تم تفجير عدد من الآليات في مخيم جباليا الآن كما نسمع هذه الأصوات الاشتباكات ما زالت مستمرة هنا داخل المخيم كين از אלה הקולות, כלומר... הוא שאנחנו... מסכן את עצמו, החבר. כן, כלומר, מה שאנחנו רוצים להגיד, שמהצד השני,
הם ממש לא אומרים, יש סימני שבירה, יש סימני קנייה. מבחינתם, הקרב בעיצומו, פה גם מה שאמרנו על הנאום הזה שעכשיו משודר, הנאום המוקלט של אבו עובדה. אוקיי. אנחנו עוד מעט נתייחס לכל צילומי העצורים, ונשאל כמה שאלות לגבי זה, וגם על התמונות שאנחנו לא רואים. הפסקה קצרה, ומיד ממשיכים. פוטין דיבר עם נתניהו, ולא שיחה קלה. מיד. חסן נסראללה כבר בגיל 9 רצה להיות מנהיג של העדה השיעית בלבנון. בשאר אל-אסד מנהל מלחמת חורמה מול העם שלו. He seemed like a normal guy. אויבים בעונה חדשה ובפרק הפתיחה חמינאי שלישי אחרי החדשות בכאן 11 ובכאן בוקס. התוכנית משודרת בחסות פנורמיקס, פתרון משולב לסגירת מרפסות באמצעות זכוכית ומסך הצללה חיצוני. קבוצת ברק. את האור שלנו אי אפשר לחבות. רולדין מפנקת באהבה את גיבורי המדינה. אני משרתת 5 שנים בשב"ס, סיימתי תואר בקרימינולוגיה, ואני סמלת משמר בבצוער ביטחוני. אני גם אוהבת את האדרנלין, את האקשן, את ההרגשה שעשיתי משהו משמעותי. היום אני חניכה בקורס משקים, ואחרי הקורס אני מתחילה תואר שני. זה האיכות של העבודה בשב"ס. מעבר לתנאים המצוינים ולאופק הפיקודי, אני זוכה בגמישות, וגם השכר עלה עכשיו, אז בכלל שווה לבוא. שב"ס, בלב הביטחון הישראלי, תנופת הגיוס נמשכת, תנאים מועדפים ושכר מתגמל. פרטים באתר שב"ס. נושאים על הפרק, עוד לא סיכמנו את כל הלחימה בשטח, אבל בצד המדיני, ראש הממשלה נתניהו שוחח היום עם נשיא רוסיה פוטין, מואב ורדי, זה חשוב מאוד, אבל אתה תסביר לי גם למה. נכון, תראה, קודם כל, שיחה שנייה במספר, מאז תחילת האימות, הראשונה הייתה באמצע אוקטובר, ומאז הם לא דיברו כמעט חודשיים. שזה כבר מטריד. כבר מטריד. עכשיו תשמע, הסיפור הגדול הוא הרי שרוסיה תפסה פה צד, ולא את שלנו. היא תפסה את הצד של חמאס באופן מופגן, באופן כמעט אבסורדי, היית אומר. אבל אנחנו לא מופתעים מזה. אנחנו קצת מופתעים מזה. למה? הם בצד האיראני. האיראנים נותנים להם מזלטים. למה אתה עושה ספוילר? למה אתה עושה ספוילר? רגע. עד זמן לא רב רוסה הייתה די בצד שלנו בהרבה מאוד דברים. בכל מקרה, היום בשיחה הזאת, ראש הממשלה, לפי הודעת לשכת ראש הממשלה, מביע את מורת רוחו, כמורת רוחה של ישראל מול פוטין, ואומר לו, לא ייתכן שרוסיה היא בעצם זאת שמשתפת פעולה עם איראן, ואנחנו אלה שסופגים עכשיו את הטרור, את התקפות הטרור האלה, ורוסיה לא מגבה אותנו, ופוטין, שים לב, אומר לו, בין היתר, לפי הודעת הקרמלין, כן, אפשר לראות את הטקסט, נראה, פוטין אומר לו את הדבר הבא, פוטין, לפי הודעת הקרמלין, פוטין חזר על עמדתו העקרונית ששוללת טרור מכל סוג. במקביל, חשוב ביותר אומרת ההודעה בשם פוטין להקפיד כי המאבק בטרור לא יגרום לתוצאות קשות כל כך לאוכלוסייה האזרחית. אם היינו תוכנית אמריקאית, בשלב הזה היו נכנסות מחיאות כפיים וצחוק מוקלט. גאיות, גאיות של צחוק. תכף נדבר למה הצחוק. בוא נראה את שר החוץ שלו לברוב היום בדוחה. בדיוק. אומר את זה גם מול המצלמה. We strongly condemned the terrorist attack against Israel on the 7th of October, like we condemn any terrorist attack. At the same time, we do not believe it's acceptable
to use this event for collective punishment of the millions of Palestinian people with indiscriminate shelling of the civilian quarters. הם לא שמעו על הארכיון, הם לא חושבים שאנחנו רואים טלוויזיה, הם לא חושבים שהראינו את ההתקפות שלהם באוקראינה על מאוזים אזרחיים? אוקראינה. על מה הם מדברים? צ'צ'ניה. החברים של רועי בסוריה, שנטבחים שם בידי סוריה. עכשיו, תראה, אנחנו יכולים להתייחס לטקסטים האלה... תעשה לזה מהצד השני. שלעצמם. אבל זאת יהיה בזבוז זמן שלך, של קייס ושל הצופים. אז אני מציע להתייחס לזה, כי בעצם למה הם אומרים את זה? הרי הם יודעים שאנחנו יודעים שהם יודעים שזה קשקוש. אז למה הם אומרים את זה? הם אומרים את זה מכיוון שמאז ה-24 בפברואר 2022, כשרוסיה פלשה לאוקראינה, העולם מתחלק לשניים. מי עם ארצות הברית, כלומר נגדנו רוסיה, ומי איתנו. זאת החלוקה ואין בלתה. ולכן, גיא, בכל מקום שארצות הברית מעורבת, רוסיה תתפוס כמעט באופן אוטומטי ומוחלט את הצד השני. והנה, בסכסוך הזה שלנו עכשיו, באימות מול חמאס, במלחמה מול חמאס בעקבות השבעה באוקטובר, ארצות הברית מעורבת, מאוד מעורבת, ולכן רוסיה, זה בכלל לא משנה מה היה קודם, okay. מה העובדות פה, הם תמיד בצד השני, והיו ימים אחרים. אני רוצה להראות לך, okay. 2019, רק לפני 4 שנים, כאשר, שוב, אצל, בגזרה של רוי קייס בסוריה, היינו צריכים את האישור של פוטין, את האור הירוק, לאותו קמפיין של חיל האוויר נגד ההתבססות האיראנית, ופוטין, בסופו של דבר, למרות שעשה לו צרות לא קטנות מול החברים האיראנים שלו ומול אסד, כן. אפשר לנו לתקוף כאילו אין מחר כמה שאנחנו רוצים. תראה דברים שהוא אומר לנתניהו בקרמלין 2019. Я скажу прямо, не побоюсь этого, благодаря в значительной степени вашим усилиям наши отношения приобрели новые качества и по вопросам безопасности, по линии военного сотрудничества. מי שם, זאת אומרת, זה ביטוי. יחסינו בדרגה חדשה. יחסים הביטחוניים. אולי לא הבנו בתא הרוסית, כן. יחסים הביטחוניים, תראה מי עכשיו הם היחסים הביטחוניים שלו. אם נתניהו דיבר פעמיים בסך הכל, הוא רק תוקף את ישראל על מה שלכאורה אנחנו עושים בעזה, גובל ברצח עם. ותראה את התמונות האלה, ביקור של משלחת חמאס בסוף אוקטובר במוסקבה. תכף נראה את התמונות. הנה כאן עם סגן אסור, שר החוץ האיראני במוסקבה, ונפגש עם, הנה, בוגדנוב, זה האמצעי, סגן שר החוץ הרוסי. אגב, ראיינתי אותו ב-2018, והוא שיבח את שיתוף הפעולה איתנו. כן. עכשיו הוא נפגש עם מוסא אבו מרזוק, נכון רואי? זה הבחור מימין? כן, מימין. כן, מוסא אבו באסם נעים. והשמאלי שאף פעם אנחנו... באסם נעים, שזה רואי קייס פה. עד לשם הגיע הזיהוי של פוטין עם הציר הזה. והציר הזה, שוב, אפרופו אוקראינה, זה איראן, זה חמאס במובן הזה, ואפילו הייתי אומר סין. ותראה דברים כמעט בלתי יאמנו שפוטין אומר ביום חמישי האחרון במוסקבה, כשנשיא איראן ראיסי מגיע אליו, איראן שהיא אין יותר איום על ישראל מזה, תראה על מה הוא מדבר איתו ובעצם מה בעצם הדבר שמפריע. Для нас очень важно обменяться мнениями по ситуации в регионе, особенно то, что касается ситуации в Палестине. תראה, בסופו של דבר אני רוצה להגיד ככה. פוטין הוא לא אנטישמי, יש לו איזה רגש חם לקיום העם היהודי, אני אגיד אפילו את זה. אוקיי. אבל הוא מניפולטיבי והוא דואג קודם כל לרוסיה, ובסוף עכשיו מהפלישה לאוקראינה... מהמצוקה שלו. זה הוא רוסיה? במצוקה. נכון. זה בעצם אני במלחמת קיום, הישרדות, אוקיי. על רוסיה, על השלטון שלי, ולכן כל מי שלא איתי, בהכרח נגדי, וזה מוביל באמת לעמדה הזויה כמעט, של כן, תמיכה בחמאס. בסוף זה רוסיה, והיא מעצמה. רגע. ביממה האחרונה דיברנו המון על התיעוד הזה של פלסטינים מסגירים את עצמם לידי צהל. יש עשרות אירועים שונים, לא עשרות, כמה וכמה אירועים שונים. אני חושב שזה מאתמול בג'באליה תפס את הכי הרבה כותרות, שבסופו של דבר, אתה יודע להסביר מה בדיוק הסיטואציה, רואי, אחרי 24 שעות? כן, זה בית ספר, זה ליד בית ספר של אונרה, שהוא בבחינת מחסה הומניטרי. היו שם כ-200 בני אדם שהסתגרו, שהם לא אמורים להיות שם בשלב הזה, כי כבר אזרחים לא אמורים להיות בנקודה הזאת של ג'באליה, אבל הם בתוך מחסה הומניטרי. צהל אתמול קורז להם לצאת החוצה, מתכונן לפשיטה, יוצאים החוצה כל החבורה הזאת, בערך 150 גברים, ויש שם כמה חמושים מניחים את הנשק. אז זהו, כי אנחנו עשינו קלוז-אפ, רואים אותה, בחור שם את הנשק במערום, עשינו על זה
כלומר, התקרבנו, אפשר להוריד רגע את הכיתוב, ואז רואים שבסך הכל יש שם 3-4 כלי נשק. כלומר, מתוך החבורה הזו, בעצם זה אנשים שהיו, שתפסו מחסה אצל אונרה? כן, אבל הם לא קשורים לאונרה, הם תפסו שם מחסה. ברור. ולא בהכרח, זה לא בהכרח אומר שהם צדיקים. נכון, אבל הם חשובים, כי בשלב הזה, כשהם שם, אז זה מחשיד אותם, כי למה לא הלכתם עם המשפחות שלכם, למה לא התפניתם בנקז ההומניטרי, בציר הזה. אז למה עושים את התמונה? אז למה משמש את התמונה הזאת? לתודעה. אבל עוצרים אותם, ובודקים אותם מי קשור לחמאס ומי לא. יש שם כמה עשרות. ואנחנו יודעים כמה מהם. לפי הערכות מדובר שם על קצת פחות מחצי שיש להם איזה קשר לחמאס, פעילי חמאס, מקורבי חמאס, סייני חמאס, משהו שקשור לחמאס, לא מחבלים. טוב, יש הרי עוד אירועים כאלה. ראינו הרבה תמונות כאלה. מה, את כולם עושים בשביל המצלמה? יכול להיות שיש לנו אפילו עוד כמה קודמות מיום חמישי ושישי. זה שילוב של קודם כל גבר שנמצא בזמן הזה בצפון הרצועה, הוא חייב להיות נחקר. כי אולי הוא קשור לחמאס, אחרת למה אתה פה? אוקיי, זה הסיבה שחושדים בו. עכשיו, ברור שהוא לא האייליסט של חמאס, כן? זה לא שמוחמד דף התחבא פה עכשיו בבניין הזה. אין פה ברמת מימפיים גם. בודקים אותם, משתמשים בתמונות האלה לתודעה, ברור שזה חלק מההפקה הזאת שמשמשת כדי להקרין על הצד השני, וגם בודקים, סך הכל פחות מחצי, יש שם כמה עשרות שכן קשורים, והשאר ישוחררו. יעקב נגל הוא לשעבר, ראש המועצה לביטחון לאומי, הוא מצטרף אלינו. שלום לך. שלום, צהריים טובים. כבר אחר הצהריים ואפילו לפנות ערב, ואני שואל את עצמי מכל הכותרות שאנחנו מביאים. חג שמח, זה הכי חשוב. אור, כמה שיותר אור, אנחנו בעד. אבל אתה רואה איזשהו אור בסימני השבירה שצהל מדבר עליהם בשעה האחרונה, או ביממה האחרונה? אני הייתי ממליץ להשתמש במשפט הידוע, עלל חוגר כמפתח. מצד אחד, בהחלט רואים סימנים של, אני לא יודע, שואליתי מתי נשמע את הקנק, אז הקנק עוד לא נשמע. חלק גדול מכל התמונות האלה שהראיתם, לא חלק, כמעט כולם, הם מצפון הרצועה. אין עדיין תמונות כאלה מחאן יונס, אני מקווה שיהיה בקרוב. אני מקווה גם שמי שנמצא מתחת לאדמה בחאן יונס, שומע את פעמי הטנקים ואלה שצועדים מעליו, אם הוא נמצא עמוק מתחת לאדמה, ובקרוב יגיעו אליו. עכשיו אני אומר את הדבר הבא. התמונות האלה הן תמונות חשובות מאוד, מתוך האמירה שגם אם לא, למיטב הערכתי חלק גדול מאלה שנתפסו, הם לא מחבלי חמאס ודים. מצד שני, אז למה התמונה הזו חשובה? לגברים, כמה היא באמת? נכון, לגברים, נגל, לגברים אין מה לעשות, לגברים אין מה לעשות כרגע במקום ההוא, אם הם לא מחבלים, הם היו צריכים לעבור לדרום הרצועה. אבל אני שם ברגע, יעקב נגל, אני מנסה לחדד את השאלה. אני רוצה לחדד רגע את השאלה סביב התמונה הזו, ובכלל סביב מלחמת התודעה שאנחנו חלק ממנה. אני שם בצד רגע את הקהל הישראלי, ומה התמונות האלה עושות אצלנו. בעולם אנחנו יודעים שזה התמונות שמתקבלות בבעיה. השאלה אם הן בכלל חודרות. אני לא בטוח. ממש לא בטוח שמתקבל לבעיה, ההפך. כלומר? למה אתה אומר שמתקבל לבעיה? זה ההפך. זה מעביר מסר שאומר שישראל דווקא הפוך. המסר הוא בעיקר לדעתי בשביל העולם, שמראה את המסר שאומר שישראל מתחילה להתגבר על החמאס, על אותו ארגון שאמר שהוא לא יתנה. שוב, אני פחות אופטימי, מי שמצפה לראות את סינואר ודף יוצאים מהמרטף שלהם עם דגל לבן ביד, לדעתי תאכזב, או שנערוג אותם שם, או שנגרום להם להיכנה שם, אבל אני לא רואה אותם יוצאים החוצה ונכנעים, או שלצערי, יכול להיות שהם יברחו למצרים, כי עדיין המנהרות של חאן יונס מחוברות למצרים. אבל התמונות האלה בפירוש משדרות מסר של התחלה של שבירה, גם אם היא לא של הכוח המרכזי של החמאס, וזה חשוב מאוד גם במסר כלפי הציבור הישראלי וגם כן. במסר כלפי העולם. יעקב נגל, אתה, בוא נרחיב רגע את התמונה. מעבר לתמונה הספציפית של הקרב עצמו, האם אתה יכול לתת לי מפתח, כמו שלפעמים אומרים בכדורסל, המפתח לניצחון, כרגע, תן לי סימן
שיעזור לי להבין מתי אנחנו מתקרבים לקנק. קודם כל, גם דיברתם קודם על פוטין, אפשר גם להגיד עליו כמה מילים, אבל לגבי הסימני או מפתחות, כמו שפרשני הכדורסל אוהבים להגיד, 18 נקודות בהגנה, 20 בהתקפה וכו'. אני, כמובן שיש קנק אחד מאוד מאוד ברור שיכול לעשות גיים צ'נג'ר איכותי, וזה תפיסתם או הריגתם של סינואר ודף ברצועה, וחיסולם של מספרים 3 עד 6, 7 מחוץ לרצועה, כי אני חושב שהם בני מוות גם עכשיו, לא משנה אם הם בדוחה או באיראן או בטורקיה. אני מדבר על עניה ועל משעל ועל אבו מרזוק ועל ארורי, על כל אלה שממשיכים לנהל חלק מהדברים האלה מרחוק. אבל המפתח המרכזי, עוד פעם, אין זבנג וגמרנו, מי ששמע אותנו בהתחלה, יש טיפול בעזה עילית, יש טיפול בעזה התחתית, נכון. הטיפול בעזה עילית הוא החלק הראשון, שכשמדברים על סיום תוך חודשיים, כן נלך לדיר אל בלח ולרפיח, חייבים כמובן לסיים את החלק הזה. אמרת חודשיים. על הגבול בשליטה על מעבר הגבול למצרים, אחרת ההברחות ימשיכו. רגע, אמרת חודשיים כמספר שאתה מאמין בו? סדר גודל. אני מעריץ חודשיים סדר גודל לעזה עילית. גם בצפון, גם במרכז וגם בדרום. אני רוצה לעצור רגע ולהגיד מילה על החות'ים ועל תימן ולשמוע את ההתייחסות שלך. רועי קייס, היום עוד החמרה ובאופן, זה כמעט בלתי נסבל כבר, לא? כן, תשמע, זה אירוע... מונחים ישראלים. תראה, זה אירוע משמעותי, שאתה יודע, הוא קצת נדחה, כי בסופו של דבר אנחנו מוקדים בעזה, אבל בסופו של דבר האיום של החות'ים אתמול, לא לאפשר לספינות, מכל מדינה שלי, להגיע לנמלי ישראל, זה איום משמעותי, עם השלכות כלכליות מאוד משמעותיות. אני רוצה לראות לך את האיום של הדובר הצבאי של החוסים אתמול, בהקשר הזה. إن القوات المسلحة اليمنية تعلن عن منع مرور سفن المتجهة إلى الكيان الصهيوني من أي جنسية كانت إذا لم يدخل لقطاع غزة حاجته من الغذاء والدواء وستصبح هدفا مشروعا لقواتنا المسلحة. כן, רב נגיד שחיל הים הצרפתי, לפי הודעה שלו, יראה, בלי קשר או עם קשר, יראה שני כטב"מים שטסו לעברו מאזור שליטה של החוסים, אז מה שנקרא, הם ממש לא מפסיקים, הם עם הרגל על הגז, מבחינתם. יעקב נגל, מה עושים עם החות'ים? אנחנו יודעים לפעול, אנחנו צריכים לפעול, אנחנו צריכים לחכות עד שכוח בינלאומי יעשה משהו. מה אומר? אמרת שלושה דברים שכל אחד סותר את השני. אנחנו יכולים לפעול, גם פעלנו על פי מקורות זרים, אבל מה שיותר חשוב זה להבהיר בצורה ברורה, ולדעתי המסר הזה עובר, שהבעיה החותית, כמו הבעיה האיראנית, איננה הבעיה ישראלית. הבעיה של עזה והבעיה של לבנון היא בעיה של ישראל. הבעיה של החותים והבעיה של האיראנים והבעיה בעיראק שתוקפים את הבסיסים האמריקאים היא בעיה של ארצות הברית, ולאט לאט זה מחלחל. אני יכול להגיד לך שיש אי סביעות רצון מאוד גבוהה בקונגרס ובסנאט האמריקאים מהתגובה הדלה עד עכשיו של האמריקאים לאיום, גם של החות'ים אבל גם של המיליציות האיראניות על כוחות אמריקאים. זה מתחיל כנראה להשתנות, הם מתחילים להבין שהם לא יכולים יותר להבליג, כי אחרת איפה ההרתעה האמריקאית, אחרת איפה הכוח האמריקאי. עכשיו איום על מעבר השייט החופשי, איפה שהחות'ים אומרים, איפה שהחות'ים עוצרים אותנו, אותנו, את כל הספנות העולמית, הוא לא איום רק על ישראל, הוא איום על הכלכלה העולמית, הוא איום על הרבה דברים, ועוד דבר, הוא איום גדול מאוד על המצרים. אבל העובדה היא שבינתיים אף אחד... זה לא עוברים שם, ולא עוברים שם, אז יש פחות בלכת סואץ. לא זזים. אני מסתכל על התגובה העולמית, היא מאוד רפה. הם לא זזים כי עדיין עוד אין תגובה, והתגובה תבוא, ובלית ברירה, תבוא גם תגובה ישראלית יותר חריפה. אני מעריך בלי לקחת אחריות, כמו שעל פי מקורות זרים קרה לפחות פעמיים. האמריקאים מבינים שהם חייבים להגיב. עדיין, מה האבסורד? האבסורד הוא שבעיקר מחלקת המדינה האמריקאית עדיין חושבת שאפשר להגיע עם האיראנים, ואני מדבר גם על הגרעין האיראני, שכולנו נוטים לשכוח אותו, למעט
מאמרים שאני כותב מדי פעם, הגרעין האיראני ממשיך לאיים, האיראנים ממשיכים להתקדם בתוכנית, והאיום הוא לא רק על ישראל, אלא על העולם, וארצות הברית, בעיקר מחלקת המדינה, עדיין חושבת שאפשר להגיע להסדר עם האיראנים שתמכו בחמאס ברצח, שתומכים בחות'ים. מה זה תומכים? 70-80% מההתקפות של החות'ים הן פקודות ישירות של האיראנים. כן, אבל עכשיו... שנה להתקפות על הבסיסים האמריקאים בעיראק ובסוריה. אני מזכיר לנו ש... ולכן, לאמריקאים לא תהיה ברירה. כן, או שתהיה. אני מזכיר לך שנתניהו מדבר עם ביידן עכשיו מדי יום או יומיים. נראה איך זה יתפתח. יעקב נגיד. לא מדבר איתו הרבה, אבל לא תהיה לו ברירה. יעקב נגל, תודה. ביידן מבין כן. שבנושא החות'י אין לו ברירה והוא יצטרך לתקוף. תודה. כן, מואב ורדי. תודה. שני דברים. קודם כל, בעניין החות'י ובכלל האיום גם על האמריקנים, אנחנו יודעים שיש ממש מחלוקת בתוך הממשל האמריקני, בפנטגון ואנשים אחרים רוצים תגובה אמריקנית הרבה יותר אגרסיבית, הרבה יותר חזקה נגד החות'ים, נגד המיליציות הפרו-איראניות בעיראק, שתקפו okay. כבר יותר מ-30 פעם. זה 30, כבר מעלה מ-70. למעלה מ-70, תקיפות של בסיסים אמריקנים במרחב שלנו, וביידן אומר להם, calm down. לא משהו דרמטי, לא משהו אגרסיבי, כי העיקרון המנחה של ביידן, איך למנוע הידרדרות שתגרור את ארצות הברית לעוד מלחמה עקובה מדם במזרח התיכון, שאלוהים ידע איך היא תצא ממנה. זה העיקרון המנחה. בחירות, כן. זה העיקרון המנחה, ולכן הוא אומר לפנטגון, תרגיעו עם התקיפות נגד האלה, וגם במובן החות'י, משהו הגנה הוא הגנה, אבל לחשוב שאמריקה תצא עכשיו לאיזה אופנסיבה, כמו שאומרים, מאוד יזומה, ונגיד, החבר'ה האלה מנצלים את העניין הזה. החבר'ה האלה, גם החוסים, גם מיליציות הפרו-איראן בעיראק, מנצלים את הסיפור הזה. את האילוצים של ביידן. נגיד. כן. אני לא מבין איך זה יתפתח, ואיך זה יתפטר. אגב, לגבי... ואני מודע לעובדה שבערך 20-30% מהסחורות שמגיעות לישראל לא יכולות עכשיו לעבור. לא יכולות לעבור. אני לא משוכנע שאנחנו מצליחים להפנים את העניין הזה. רגע. רגע, בוא נחזור לכיכר פלסטין. כיכר פלסטין בעזה, חגגה אתמול בשידורים שלנו, פשוט אי אפשר היה להתחמק מהתמונות של דגל ישראל בכיכר פלסטין במרכז עזה. זה סמליות, לא רק שזה במרכז עזה וכיכר, אלא בעיקר אחרי שכולנו דיברנו על הכיכר הזה, שבה היה שחרור של כמה מהחטופים הישראלים. גם אז אמרנו, כיכר פלסטין, כיכר פלסטין, ודיברנו עד כמה היא באמצע. טוב, התמונה נחגגה בכל הרשתות, כי כמה צוותים עיתונאים, כולל איתי בלומנטל שלנו, היו שם, הביאו את הדיווח ואת התמונות מהשטח. אבל אז למדנו שיש כיכר פלסטין, ויש גם את רחבת פלסטין. ורחבת פלסטין היא לא בדיוק שם, היא בערך 2 קילומטר משם, נכון? כן. וצריך לדעת להפריד ביניהם, כי לא יסתדר לנו איך הפכו התמונות המצומצמות והבתים שיושבים ברחבה לכיכר כל כך רחבה ועגולה. כן. נכון, כן. אז אתה יודע, יש גם רחבת פלסטין, יש גם כיכר פלסטין, ובסדר, כתבים איתה על בלומנטל, וכל כתבים אחרים היו שם, משם, גם נגיד שבתמונות שלה... ישראל גם פה וגם פה. היום שולטת גם פה וגם פה. כן, נגיד שבתמונות, הרי בסופו של דבר הסיפור של כיכר פלסטין רפרר לתמונות של המסירה של החטופות, של חטופות, מהצלב האדום לידי חמאס, אז הכיכר הזאת התפרסמה, היה חשוב לחמאס להראות שהם עדיין שולטים במקום הזה, אנחנו רואים את התמונות, וזה ברחבת פלסטין, ולא כיכר פלסטין, כמה מאות מטרים משם, 2 קילומטרים, אתה יודע, שנהיה מדויקים. רואי שרון, אנשי המילואים, מה קורה איתם? יש איזשהו דיבור, איזושהי מחשבה לגבי המשך? כמה יהיו? כמה יישארו? מאות אלפים במילואים. נלחמים כמו אריות. מאות אלפים לא נלחמים, כן? יש מאות אלפים, זה כולל ברור. כולם. כולל אק"א, משטרה צבאית, מודיעין, אחר כל המערכים. התחלת עם התכנון אבל... הלחימה, ואני שואל את עצמי מה... כן. לקראת השאלה, השיחה השאלה הבאה במקום, שלנו. השאלה במקום. תודה. כבר יש כמה חטיבות שמשתחררות בימים הקרובים, מתוך רצועת עזה ואחרים, אבל אני מניח שכנסו במקומם, לא יודע, מהסדיר, מהמילואים. חוץ מזה, מדברים על, כשהשלב הנוכחי יסתיים, אז יהיה אפשר להתחיל לשחרר מילואים באופן מדורג. פיקוד העורף, נגיד, התחילו לשחרר מילואים באופן מדורג, אוקיי? לוחמים יתחילו לשחרר, ימשיכו מה לשחרר. מה זה? חודש? חודשיים? משהו כזה, כן. חודש, חודש וחצי. כן, ולמה אני שואל?
קודם כל כי בצופנו יש אנשי משפחות של מילואימניקים. השאלה מטרידה מאות אלפי משפחות. לגמרי. שלגמרי לא ישנות בלילה כבר חודשיים, זה ברור. וגם הבחירות לרשויות המקומיות נדחו ל-30 בינואר. כן. ולא לכולם זה מסתדר. דוגמה, יאיר שטבון, שמתמודד לרשות עיריית אריאל. שלום לך. שלום, ערב טוב, שלום. כן, אי אפשר לפספס, אדם במילואים. קודם כל אני מקווה שהכל בסדר, ושאתה בטוב, ושהחבר'ה כל בטוב. כל מעולה, כל כן. מעולה, יש רוח טובה, הכל בטוב. רוח טובה זה יפה. תסביר לי את הסיטואציה כמו שאתה רואה אותה, מי עם החבר'ה? אני אגיש את הדברים, קודם כל הנושא אני חושב הוא לא איך שאני רואה אותה, הנושא פה אני חושב שזה עם ישראל. אנחנו פה באירוע גדול, מצד אחד בחירות מקומיות שהן חשובות, חשובות מאוד, זאת אומרת אנחנו לא באים לזלזל בזה, בטח לא מועמדים כמונו. מצד שני יש פה הבנה שיש פה משימה לאומית שכרגע בסדר העדיפויות, ויש איזושהי ציפייה תמועה לדעתי, שאנחנו פעם אחת אולי נעזוב את החיילים שלנו, את הלוחמים שלנו בשטח, ונתמקד בקמפיין, ופעם שנייה שאני חושב שברמה הערכית, אולי כמנהל בית ספר בעשר שנים האחרונות, להתעסק בקמפיין בזמן שאנשים מחרפים את נפשם, ממש כמו שזה נשמע, לא פחות מזה, זה אירוע שהוא לא שייך. האם אני אמור עכשיו לפנות לאנשים של, לא יודע, משפחות שכולות, אנשים שהבני ובנות הזוג מגויסים, להתחיל לבקש מהם קשב, לטובת קמפיין, זה קצת מנותק ולא שייך כרגע במציאות הנוכחית. אתה מצליח, אתה יודע מה, אני אקריא לך את תגובת משרד הפנים. הם אמרו לנו שנושא מועד הבחירות לרשויות המקומיות נבחן לעומק על ידי גורמי המקצוע, ולאחר עבודת מטה מעמיקה והתייעצות עם כלל הגורמים, החליט השר לקיים את הבחירות ב-30 בינואר. ואם אני קורא את מכתבו גם, שהוא כתב לשר האוצר, כי גם שר האוצר התגייס לעניין הזה מהצד של הרצון לדחות, יש איזו תחושה שהם אומרים, מבחינה, אנחנו מסוגלים לעמוד בזה, והדמוקרטיה דורשת לעמוד בזמן ולבחור, אז אין מה לעשות. קודם כל אני מסכים. זאת אומרת, אנחנו לא, אני, האמירה שלי לא לדחות את זה בעוד שנה ולא עוד שנה וחצי. הדמוקרטיה חשובה ויש עיריות שקריטי כרגע בחירות, עיריות שלא מתפקדות. לגמרי. עיריות שהשלטון המקומי כרגע לא יציב, וזה קריטי שיהיה בחירות עכשיו. אבל בואו נבחין בין שגרת המלחמה הארוכה שאנחנו צועדים אליה, לבין הפיק הנוכחי שאנחנו כרגע נמצאים בו. ואם מלכתחילה, לא יודע אם צורים אותי, יש פה הרבה רעש פשוט. שומעים, שומעים. שומעים. אז אני אומר, יש פה כרגע פיק מאוד מאוד גדול של פיק של לחימה שאנחנו בסיק כרגע, ומראש הוגדר על ידי שר הפנים בעצמו, 3 חודשים עם אופציה לעוד חודש. והוא כבר דיבר על זה שזה יהיה בסוף פברואר. פתאום ההקדמה לסוף ינואר היא שמה אותנו במקום, דרך אגב, גם לא שוויוני. זאת אומרת, כרגע אנחנו לא נצא, אני לא אצא עכשיו כרגע כדי להתעסק בקמפיין. דרך אגב, אני, יש לי ראש עיר מכהן שלא מתמודד, שכביכול זה קל לי, אבל אני מסתכל על כלל העיריות בארץ, זה קמפיין שלם עכשיו שראשי ערים משתמשים בו, אבל אני שם את זה כרגע בצד. אני חושב שלפחות חודש, חודשיים קדימה אפשר לדחות, בלי שינוי חקיקה, וכן לייצר יציבות שלטונית. אני מסכים מאוד עם האמירה שלא צריך לדחות את זה עוד איזה שנה. יאיר, יכול להיות שיש פה איזה עניין פוליטי? ואולי זה שר משס נגד שר מהציונות הדתית, שבציונות הדתית טוען לפחות שר האוצר סמוטריץ' שהאחוז יותר גבוה במילואים. אתה יודע, בתקופה הזאת אני נזהר, אני אומר מה שאני רואה פה בשטח, אני רואה פה אחדות ואני רואה פה את עם ישראל ביחד, אז אני משתדל לא להיכנס למקומות האלה, למרות שאני יודע גם להיות שם, אבל אני בורח משם, כי כרגע מה שיש לנו פה בפנים זה שיח מדהים, מה שקורה בכל עם ישראל, לא רק פה בצבא, אני חושב, אנחנו רואים את זה ברחוב. כן, יש פה אירוע פוליטי, אני חושב, יותר ברמה המקומית. יש פה יושב ראש שלטון מקומי, ביבס, צריך להגיד את זה, אני אומר, שברור להם, לראשי הערים המכהנים, כן. ואני יכול להגיד את זה, כי אני לא נגוע בדבר, כי ראש העיר המכהן שלי לא מתמודד. אבל ראשי הערים מכהנים, ברור שהם רוצים בחירות, לא היום, אתמול. כרגע, כל דבר שהם יעשו עכשיו במסגרת במסגרת כיתת כוננות, או במסגרת נשק חדש שהם יביאו לעיר, או רכב ביטחון, זה משרת אותם. יאיר שטבון. אז אני יכול להגיד את זה, כי אני... כן. אמרת בהחלט, שמור על עצמך, כן. ונשמור על קשר. תודה, תודה רבה. וזהו, וצריך לומר את זה, האחדות שנמצאת פה, חשוב לי למרות, זה לא קשור לרעיון הזה, זה אחדות שאני מקווה שתישאר גם אחרי המלחמה. נעבוד בזה. זה אחדות של כולנו. תודה. תודה, להתראות, כל טוב.
העניין הבא, חקירת הירי ביובל קסטלמן, זכרו לברכה, בפיגוע בירושלים כבר לפני יותר מ10 ימים. היום נותחה גופתו, כן, הוציאו אותה מהקבר וניתחו אותה, ונמצא קליע של M16, בניגוד לטענת המשטרה במקור, שאמרה, לא היו כלים בגופה, אבל המשטרה מציגה לטענתה דוחות מקוריים שמראים דברים אחרים. בואו ננסה לעשות לפרק, ואז להרכיב בעזרת עורך הדין דניאל חקלאי, הוא מייצג את המשפחה. שלום לך, תודה שבאת. תודה. אתה יכול לנסות להסביר לי מה קורה פה? אני אשתדל, למרות שאכן סימני השאלה הם גדולים. בראש ובראשונה, המשטרה הייתה אמורה, לפי החוק, לפי הנועה, לפי הפרוטוקול, בצורה הכי פשוטה, להורות על נתיחת הגופה. ואז היא גם לא הייתה מתחילה להסתבך בשרשרת הכזבים. שרשרת השקרים שכרגע היא מסתבכת בה. הנציג המשטרה אמר לנציג המשפחה, כאשר התברר שיובל נפטר בבית החולים שערי צדק בירושלים, שאין צורך בנתיחת הגופה. ונציג המשפחה התעקש ושאל, ובכל זאת המשטרה אמרה, אין צורך, אין ערך ראייתי. קברו את יובל זכרו לברכה, ובמקביל הגיע קצין משטרה לבית של המשפחה, ושב וענה לשאלות בנידון והתעקש שלא היה צורך. והנה פתאום, לפני 3 ימים, מתברר שלפי דוחות ה-CT אכן התגלו חלקי מתכת בגופה בניגוד לטענת המשטרה מלכתחילה. ולכן לא היה מנוס מהוצאת הגופה מהקבר. אגב, אחד הדברים האיומים ביותר שאתה יכול לחשוב עליו, האבא הוא שומר מסורת, זה קשה לו במיוחד, אבל הוציאו את הגופה. אבל הם לא התלבטו בהחלטה. הייתה התלבטות מאוד קשה, בוודאי. זו התלבטות פסיכולוגית. מבחינה נפשית מדובר באחד הדברים הכי קשים שיש, אבל ברגע שהבינו שמדובר בשקר כל כך בוטה של המשטרה, ושאכן נמצאו חלקי מתכת בגוף, לא היה מנוס בפתיחת הקבר, ושוב אני אומר, אני לא מקנה באב על ההחלטה. אבל אני אומר לך מה מציגה עכשיו המשטרה להגנתה. היא אומרת שבית החולים התאה אותה, זה הניסוח שלי של התאה אותה, כיוון שהיה דוח ראשון של ה-CT, שממנו הם הבינו שאין כלי, ולא מצאו שום דבר. ואחר כך היה את הדוח השני שבעקבותיו החליטו לפתוח את... אז אני אומר כך, ראשית, עד שאני לא רואה את הראיות עצמן, את המסמכים עצמם, ולא חלקי מסמכים שהמשטרה מפרסמת, אני בוודאי מטיל ספק בכל דבר, שלא לומר מתקשה להאמין לכל דבר. אבל הנקודה היא אחרת. הנקודה היא שבין אם בית החולים אומר כך, ובין אם בית החולים אומר אחרת, לא בית החולים אחראי לפענוח של פשעים. לא בית החולים אחראי לשמירת שלטון החוק. המשטרה מופקדת מטעמנו, לכן אנחנו משלמים להם על פענוח פשעים. ולכן חובתה של המשטרה בכל מקרה, בלי קשר לתוכן מסמך כזה או אחר, החובה שלה הייתה לקיים מיד נתיחה של הגופה, ודאי לא לשקר לכל הפחות מתוך רשלנות, אם לא מעבר, אינני יודע. אנחנו נבקש לחקור הכל. אני כבר אומר לך, מחר אנחנו נפגוש את נציגי המשטרה, נפגוש את מפקד היחידה המרכזית של משטרת מחוז ירושלים, גם האב משה, גם האח של יובל שקד, גם הדוד של אורן, כולם אנשים מאוד מרשימים, מאוד נבונים, אי אפשר למרוח אותם, וגם אני ועורך הדין עמית שלף, עורך הדין השני של המשפחה. האם אתה חושב שהמשטרה לוקחת ברצינות את החקירה מאז שהיה ברור שמשפחת קסטלמן לא מוכנה שזה יימרח? תראה, חשוב לומר, לאחר יומיים או שלושה שבמהלכם המשטרה לא תפקדה, ובמהלכם המשטרה לכל הפחות נהגה ברשלנות, אם לא תאיחה את החקירה, החקירה עברה למשטרה הצבאית החוקרת. וכאן אני חייב לומר, ואמרתי את זה גם לתובע הצבאי הראשי, הן המשטרה הצבאית החוקרת מצח, והן התביעה הצבאית הראשית, כרגע בראשותו של סגן אלוף קובי מרקו, שמוביל מטעם התביעה את הליווי של החקירה. אני מתרשם שהם פועלים בצורה מאוד מעמיקה, מאוד מוקפדת. מחר נגמר המעצר הבית של אביעד פריג'ה, שהיה עצור בחשד למעורבות בהריגה של יובל. בינתיים אתם שומעים על עדויות נוספות, כי התארח פה עורך דינו והציג גרסה מהצד השני שאומרת הוא ירה במסגרת הניסיון להשתלטות על המחבלים, ולא היה וידוא הריגה כמובן, וכן הלאה וכן הלאה. תראה, יש פה קושי. אני לא אדבר כרגע על השאלה האם אביעד פריג'ה אמור להיות במעצר או במעצר בית. ברור. זה לא רלוונטי. לא, אני מדבר על עדויות, ואתה בסופו של דבר גם מרכז את כל העדויות שמתאספות אחת אחת. כרגע מי שמרכזים את העדויות לפי חוק אלה חוקרי המשטרה הצבאית החוקרת. אבל זה נכון שאני אוסף
את כל הראיות האפשריות. אנחנו שוב ושוב קוראים לציבור גם, שמי שהיה שם או מי שיש בידו פיסת מידע יפנה למשטרה. אנחנו רוצים שיפנו ישירות למשטרה הצבאית החוקרת. אני כן אומר לך שכאשר אביעד פריג'ה אמר בריאיון מאוד מהיר אחרי אותו אירוע בערוץ 14 לינון מגל שהוא וידא הריגה, ולאחר מכן הוא טוען שהוא לא וידא הריגה, יש כאן סימן כן, שאלה. הוא ענה, וידית הריגה כן עד שהוא נפל. זה תשובה מורכבת. ייתכן מאוד שהדברים קרו כך או אחרת. אני לא חורץ דין, חזקת החפות עומדת לזכותו. אני אומר שהירי לאחר שיובל הרים את הידיים, פתח את המעיל, הוא ירי בלתי נסבל. חייבים לעקור את התופעה הזו מהשורש. האם נדע פורמלית מה יצא בהקדם, מה יצא בניתוח של הגופה? נכון להיום ונכון למחר, המכון הלאומי לרפואה משפטית יעביר את הממצאים כולם, כלומר דוח נתיחת גופה מלא, מפורט. שברור כולם בעקבות ה-CT שיש ממצאים בתוך הגופה. אכן, אבל את הדברים המלאים המשטרה הצבאית החוקרת תקבל, אני מעריך מחר. אנחנו גם נדע בימים הקרובים, אני מתפלל שתהיה פה חקירה רצינית. כאמור, המשטרה הצבאית החוקרת... מה צריך לחשוב על המשטרה? כן. דניאל חקלאי, סליחה. תודה שבאת. תודה לך, גיא. כן, יכול להיות שבחיר פתח, מרואן ברגותי, שנמצא במאסר בכלא הישראלי, מנסה להבהיר את יהודה ושומרון? בוא נראה מה ברגותי מפרסם מתוך הכלא. ברגותי קרא לרשות להצטרף ללחימה בישראל. אין תירוץ, כל יחיד יהפוך לחייל. אין תירוץ. הכותרת הזו פורסמה במקור על ידי סוכנות הידיעות קוץ. ברגותי קורא לכוחות פתח ולמנגנוני הביטחון של הרשות הפלסטינית להתקומם נגד הכיבוש. כן, טקסט ארוך. הסיפור הופץ על ידי אתרי חדשות בעולם הערבי, בין היתר על ידי אתר בשם חברני. חברני. זה סוכנות ידיעות עם מיליון עוקבים באקס, הטוויטר. ומשם הדרך לישראל הייתה קצרה. חבר פורום קהלת דוד פטר תרגם את עיקרי ההצהרה של ברגותי. אפילו עמיתנו, עמית סגל, שיתף את הדברים והקץ שמישהו יעדכן את דרוקר. כי רביב דרוקר, עמיתנו האחר מחצות 13, תמך בעבר באופציה של ברגותי כמוביל הרשות הפלסטינית. אבל מישהו בדק עם ברגותי? כי אשתו, פדווה ברגותי, מכחישה בפייסבוק שהוא הוציא איזושהי הודעה. בנסיבות הקשות הללו שעובר העם הפלסטיני שלנו, אני מבקשת להדגיש שהמנהיג מרואן ברגותי לא פרסם שום הצהרות עקב חוסר תקשורת עמו מלכתחילה. בדקנו גם עם שירות בתי הסוהר, הם אמרו לנו באופן כללי לאסירים ביטחוניים הנמצאים בבידוד, כמו ברגותי, אין אפשרות לפרסם הודעות מטעמם, ולמיטב ידיעתם לא מדובר בהודעה אותנטית. גם עם ברגותי, זאת הנקודה. ברגותי? ברגותי. עכשיו הוא קורא לכל אזרח ביהודה ושומרון להיות חייל. יכול להיות שהוא קורא. הוא קורא בלב. בינתיים. אליאור לוי. שלום. ברגותי, כן. חבירני, אגב. חבירני, תודה שתיקנת אותי. כן, בכיף. תשמע, זה אכן התפרסמה ידיעה כזאת. באיזשהו אתר די קיקיוני, קוצפרס, כמו שציינת, לא מסוג המקורות שעליהם אתה מסתמך לבד. אבל צריך לעשות בדיקה. אז ביום שישי ראינו את הידיעה הזאת, ועשיתי את הדבר אולי אלמנטרי ביותר. התקשרתי לעורך דין של מרואן ברגותי לשאול אותו. והוא אמר לי, לא היו דברים מעולם, כי אם להעביר מסר זה בדרך כלל דרך עורך דין. הוא מעביר לו, העורך דין מוציא את כן. זה, הוא אומר, לא העברתי שום דבר, הוא לא ביקש ממני שום דבר, לא פגשתי אותו. אמרתי, אוקיי, נבדוק עוד קצת, נלך יותר קדימה. התקשרתי לאנשים מאוד מאוד קרובים אליו, תומכים שלו, בכירים. בגדה, ושאלתי אותם, הקצעקתה, ושוב, אותה תשובה, לא היו דברים מעולם, ברגותי לא העביר שום מסר. ואת כל זה יכולתי הרי לצטט אותך ולהגיד, ביקשנו מאליאור לוי, הוא בדק ואמר שזה לא נכון. אני שואל אותך שאלה, אבל יותר מורכבת. כן. אולי צדיק מלאכתו נעשית בידי אחרים, או לא צדיק כלומר, בעצם זה כן מסר שלו. לכן בדקתי עם שני מקורות. תראה, אם העורך דין שלו... כלומר, לא, שכן... אולי הוא שמח, שזה, אולי הוא לא יודע שזה עבר, אבל בפועל זה מה שהוא היה רוצה להגיד? או שכן, או שלא. אבל תשמע, שברגותי רוצה לומר משהו, הוא אומר משהו. מצליח. הוא מצליח להגיד את זה. יש לו מפגשים עם עורך דין, יש לו את האנשים שלו, יש גם טלפונים מוברחים בכלא. אוי. רחמנה ליצלן, ואל תגיד שאמרתי את זה בשידור. אבל אם הוא רוצה לעשות את זה, הוא עושה, הוא כבר עשה את זה, גיא. פשוט צריך לבדוק, ברגע שאתה רואה באייטם, שזה ממקור שהוא ככה לא נקרא לזה הכי אמין בעולם. הנה, ותראה. בדיקה, או שישר לצאת בטוויטר ולהגיד, והנה יש לנו פרנסה. ברגותי קורא לכולם
לצאת. כן, לא, זה לא קרה. אליהו לוי, תודה. תודה. המסע ומתן לשחרור החטופים, מה קורה איתו? הנה משפט של ראש ממשלת קטר. This is just a proof that those who have been released through negotiations, they were not released because of the military campaign. Right now, declaring the objective to release it for this military campaign as for releasing the hostages, it's proven its failure. For more than 60 days, no single hostage being released. There was just one case that's been released safely, and the last rescue mission that the Israeli claimed led to the killing of the hostage. Our efforts as the state of Qatar, along with our partners, are continuing. We are not going to give up. יולי בן עמי, שלום. היי. אביך, אוהד חטוף, עדיין נמצא בעזה. אימך אבל, רז, שוחררה. נכון, הצלחת לעקוב אחרי מה שאמר קטרי? כן, הצלחתי. אנחנו מאוד מפחדים מאיזושהי פעולה צבאית, אני לא אשקר. אנחנו מרגישים שכל דבר שם יכול להציט את האש ולגרום למשהו שאנחנו לא רוצים שיקרה. אבל? אני מרגישה שאנחנו כזה קצת בין הפטיש לסדן כזה, שאנחנו לא יודעים מה יותר טוב, איזה סיטואציה יותר טובה ומה יתברר באמת כפעילות הכי טובה, אם זה מסע ומתן, אם זה פעילות צבאית, אבל אנחנו מאוד מפחדים מפעילות שכזאת. איך את מעבירה את הימים, יולי? כרגע אני סביב אמא, דואגת לפגישות שלה, דואגת ללכת על הבדיקות שלה, קצת מטפלת בעצמי, כי זה גם משהו שצריך. איפה אתם גרים? כרגע בתל אביב, קיבלנו דירה ככה לתקופה קצרה, שנוכל קצת להתאפס ולעמוד על הרגליים. מחכים שאבא יחזור, ומקווים שהוא יצרף אלינו לתקופה הזאת בדירה. אנחנו מאוד מחכים לו. איך אמא? אמא מתאוששת לאט לאט, גם זה קצת תלוי ביום. יש ימים שהיא פתאום שומעת על קרובים וחברים שכבר לא איתנו, אז יותר קשה לה. את כל מה שאנחנו חווינו במשך 54 יום היא חובה עכשיו, אז זה לא פשוט בכלל. היא מספרת דברים על מה שהיה או שהיא מנסה כבר להמשיך הלאה? היא מספרת בקטנה, אסור לה לדבר הרבה. אנחנו שומרים עליה גם, משתדלים שהיא לא תתפרק. אז מה שהיא מרגישה שהיא מסוגלת, היא מספרת, אבל גם ממש על קצה המזלג. איך שמחנו לראות אותה בסרטון הזה. כל כך התרגשנו. כן. יולי, חדשות טובות שיהיו לנו. תודה אמן, שבאת. אמן, אמן, אמן. תודה רבה. מודה לך ש... נשמעת את הכל שוב. תודה, יולי בן עמי. ממשיכים. עדיין בבארי, דוקטור אלון פאוקר. עוד פעם אחת, וזה כבר מסורת שאנחנו מארחים אותו. שלום, אלון. שלום. מה שלומך? עזוב מסורת. מסורת שיהיו שיחות מהסוג החצי המשמח עם יולי היקרה, שאוהד יחזור סוף סוף, וששאר שבעת החטופים מבארי, ושאר החטופים כולם, אלה המסורות החשובות. אתה פוגש את מי שחזר? בחלקם, תראה, נותנים להם את הזמן שלהם, מאוד כן. חשוב לתת להם לנחות בחזרה למציאות בקצב שלהם. שכנתי היקרה, ראומה הרוסי וטרשנסקי, והבת שלה גלי טרשנסקי שחזרה, הייתה לנו אתמול פגישה משמחת מאוד. את האימא של יולי פגשתי באותו סוף שבוע שעשינו בתל אביב. אז כל פגישה כזאת היא משמחת בצורה יוצאת דופן. היא משמחת או מלחיצה? לא, תראה, היא משמחת קודם כל לראות את מי שלא היה איתנו והוא עכשיו איתנו. כן. והיא מלחיצה בגלל העניין הזה. הלב שלנו עדיין בעזה. עדיין שבוע. עם מועד ושאר השבעה, כל השמונה שלנו ומהקיבוצים האחרים. אתה יודע, גיא, אני בעצמי יליד קיבוץ ניר עוז. מטפלות וגננות שלי חזרו מהשבי ועדיין אחרים עדיין שם. אז כן, זה לב חצוי.
זה לב חצוי, כולם צריכים לחזור הביתה מהר, אי אפשר להגיד את זה יותר ברור. תגיד, בוא נדבר על תקומה, ודיברנו בפעם האחרונה ששוחחנו על ההחלטה שלכם ללכת לחצרים, אבל אני מבין שיש קבוצה לא קטנה של כאלה שמנסים לחזור לבארי. אז תראה, אנחנו במציאות, אומנם זה כבר נראה מזמן, כן. אבל בסך הכל חודשיים על ציר הזמן. נכון. אנחנו לא יודעים מה יהיה באופן, מה העתיד, מה ילד יום. ברור לגמרי דבר אחד, קיבוץ בארי יחזור להיות קיבוץ בארי, אוקיי. כשהגבול יהיה שקט. לא נחיה יותר תחת טפטופי טילים כקהילה. אני אמרתי לכם את זה בפעם הקודמת, אנחנו רואים את השלב הנוכחי כמין שלב של האחזות נחל, שבו מחזיקים את הנקודה. אני לא מפסיק לצטט אותך מאז על האחזות הנחל, כי זה באמת נשמע כמו דימוי מצוין, אבל לכן אני גם שואל אותך לגבי האנשים שמחליטים כן לחזור. אז שוב אני אומר, מעבר לאלה שבאים להחזיק את הנקודה ולישון שם אוברנייט אחד, או אלה שישנים עם, אתה יודע, הבן שלי שם בכיתת הכוננות, והוא אומר, אני שם כי אני עם נשק. עכשיו, לא, וגם אחרים, אתה לא מקיים חיים עם, אז הוא כרגע מגויס למילואים והוא שם, ולא משנה, אבל אתה לא מקיים חיים כאשר אתה ישן עם נשק. ולכן, אם יש אדם או שניים, או מי שישנים, או מישהו שעושה אוברנייט אחד, או מה, זה הכל עדיין לא חורג מאותו דימוי שהוא באמת מדויק וככה צריך להבין אותו. גיא, תשמע, זה לא עניין של קוריוזים. הדבר החשוב הוא שיהיה אופק אחר, וכשיהיה אופק אחר, יהיה קיבוץ בארי. וזה נראה שבינתיים כן? מתקדמים בסדר, לפחות בכל מה שקשור לתקומה, מחר יש החלטה להקים ולעשות את זה מסודר, אלא אם כן אתה שומע, יש לך את זה כבר חריקות. תראה, אני לא שומע חריקות ואני גם לא רוצה לשמוע חריקות. אני רוצה להגיד, אתה יודע, הייתה לנו הרבה ביקורת בתור מי שננטשו. אבל הקמת מנהלת תקומה היא צעד נכון ביותר. זאת מנהלת מקצועית. הרי יאמר לזכות מקבלי ההחלטות בהקשר של תקומה, שזה גם על סמך ניסיון בעולם של לקצר תהליכים ולמנוע חסמים בירוקרטיים, שמקימים מנהלת מקצועית, כן. שהיא במקום, שהיא לא מערכת פוליטית ושהיא מדלגת על בירוקרטיות. ולכן במובן הזה הקמת מנהלת תקומה, ומתן האפשרות למנהלת תקומה לפעול ולעבוד באופן מקצועי עם התקציבים המתאימים, עם התקציבים והנהלים והאופן המקצועי שבו נראה שהתחילה לעבוד, לזה אנחנו מצפים. ודיברת על מסורת, הלוואי הלוואי שבמאי, ואתה יודע מה, אני אתפשר גם על יוני, אבל לא יותר, אתה מראיין אותי מביתי הזמני בקיבוץ חצרים, כשהקהילה בתהליכי ההחלמה שלה. כן. ועם שמונת האנשים שעוד בעזה גם. דוקטור פאוקר, אלון בשבילי, השיחה הבאה תהיה הרבה קודם. תודה רבה. תודה לכם. שומרים על קשר. כן, ונספיק עוד לראות את התמונה מיום שישי בערב, ערב שבת, מתח כבד לעבר המרכז, בדיוק בזמן שמטוס ארקיע נוחת בנמל התעופה בן גוריון, התיעוד הזה רץ שוב ושוב ושוב, כשרואים מטוס וברקע רקטות, מיירטים של כיפת ברזל. נקדים ונאמר, לא הייתה סכנה למטוס. רק בשביל זה שווה. להביא את מנכ״ל החברה, עוז ברלוביץ', שלום. ערב טוב, גיא. התמונות יכולות להבהיל, למרות שמיד מבינים שיש פה בעיה של מרחקים, כמובן, זה בעיקר תמונה מאוד מרשימה. בהחלט. חטא לצלם שתפס את המטוס בצורה כזאת, בהחלט מרשים. אבל זה גם עושה לכם נזק? תשמע, יש שיח מאוד גדול היום, כבר מיום שישי, מאז שפרסמו את התמונות לראשונה בטוויטר, ואחרי זה התחיל לרוץ בכל הערוצים ובכל, כמעט בכל ערוץ תקשורת, ובהחלט, קודם כל תפסו תמונה, אתה יודע, לא, אנחנו בזמן מלחמה ויורים טילים, אבל תפסו את הפריים של המטוס בדיוק מאחורי הטילים. קודם כל לא היה סכנה לרגע, לא למטוס, לא לצוות, לא לנושאים כמובן, זה היה מאוד מאוד רחוק. לכן הקדמתי ואמרתי את זה. נכון. אבל עדיין אני רוצה רגע לפרק את התמונה, כמו שאנחנו אוהבים לעשות בתוכנית הזאת, ולהבין מה המשמעות של תמונה כזאת למי שרואה אותה למשל בחול.
אני יכול להגיד לך שבתחום התעופה, התמונה הזאת מרחיקה את החברות הזרות מישראל, לדעתי עוד זמן ארוך קדימה. אז אני אהיה לשנייה ציני וזה יעבור לי מיד. זה טוב לחברות התעופה הישראליות? כל המצב הוא לא טוב לאף אחד, לא לחברות הישראליות ולא לחברות הזרות, ובעיקר לא לציבור בישראל, שרובו כרגע, לפי מה שאנחנו רואים במספרי נדבג, רק היום התפרסמו את נתוני חודש נובמבר. בשנת 2022 היינו 1.7 מיליון נוסעים, וב-2023 380 אלף. אתה מבין את הירידה בכמות הנוסעים, בסך הכל טסות 8 חברות מנדבג. אבל ישראלים בכלל רוצים לטוס? עזוב שלא, אני מבין שתיירים לא רוצים, אבל ישראלים כן רוצים לטוס? ישראלים, זה באמת תלוי בשלב המלחמה, מצב רוח לאומי, עם היום. מה קמים בבוקר. אנחנו רואים את המספרים בשבוע האחרון, כן, כן, בהחלט גיא, בעיקר בהחלט להזמנות, רוב ההזמנות הן נעשות משבוע לשבוע, בסך הכל 8 חברות עשות מישראל, הנתח הישראליות הוא מעל 90%, אבל אנחנו רואים את המספרים שבשבוע האחרון הולכים וגדלים. התחלנו בשבועיים הראשונים של המלחמה עם 10,000, 12,000 נוסעים נכנסים ויוצאים ביום. בסוף שבוע שעבר הגענו כבר ל-22-23, וזה הולך וגדל. נכון שאנחנו בחודש, בשבוע חנוכה, אז אין בית ספר, אין מוסדות לימוד, ואנשים קצת יוצאים להתרענן, אבל אנחנו עדיין. מרגישים שיש, אתם יודעים, זה מספרים קטנים, לא שאנחנו רגילים, אנחנו רגילים מספרים של דצמבר, למעלה משני מיליון נוסעים בנתב"ג, אנחנו אולי נגיע לחצי מיליון בשיא, בהחלט, אבל אנחנו רואים טיפה התעוררות באמת של מספר אלפים בודדים, ומי בענף התעופה... סימני תעופה. כן. חייב להיות אופטימי, בהחלט. אנחנו בענף שחייבים להיות אופטימי, ואנחנו מקווים באמת שנהיה אחרי זה. עוז, תודה. תודה לך, גיא. ערב טוב. חג שמח. חג של אור. תודה רבה. איילה חסון. מעניין מתי יחזור לנו החשק לטוס לחול. החשק, יש בעיה עם החשק. צודקת לגמרי. כן.